במקום הדאווין להיכנס ולצאת, אני כבר פה אלמד. ואני פה לא בגללכם, אני פה כי יש לי חוב מוסרי לילד שליווה אותי במשך שנתיים וסיפר לי כל לילה איך הוא עם המשפחה יוצאים לטייל לחיק הטבע ואוכלים את המדינה. הילד הזה, הוא התפתח, הוא עלה ברמה. היום הוא כתב חיבור אחרי שנתיים, זה נשמע ככה. אנחנו במשפחה שלנו אוהבים בית מלונים. כל הבית שלנו מרועת מהם. פורים, אבא אמר פסח, יוצאים מלון באילת. שמחנו למה משם מביאים הכי הרבה דברים. ליל סדר בבוקר, ארזנו כל אחד מזוודה ולקחנו עוד אחת ריקה בשביל למלא במלון. שימי ומשה לקחו פליירים בשביל לפרק דברים מה לא יורדים ביד. אילנית לקחה דובי שלה בשביל להוציא הצמר למלא מגבות. איך שהבנו שדה התעופה, האיש שבודק מזוודות שאל למה כל כך הרבה ריקות, אמרנו בשביל צדפים. איך שיעלה אווירון, בעד הילד הביאה מגבות קטנים בשביל הפנים. שימי לקח 9. אבא יריד לו כפה, אמר לו, אתה לא יכול להתאפק עם המגבות עד שנבוא במלון. פתאום אילנית הצטרכה להקיע. לקחה שקית שכתוב עליה ארקיע בשביל להקיע. אמא אמרה לה, לא חבל השקית, אפשר למלא סבונים במלון, תקיעי ברצפה. רק משה ביקש מהדיילת אורנג'אדה. אורנג'אדה, משה. איך שבאנו במלון, אבא אמר, הוא הולך לקבלה. התפלאתי למה בבית אמר, עובד בלי קבלות. אחר כך באנו, חיכנו למעלית. חיכנו, פתאום בא עם מלא אנשים שרצו לצאת. אבל המשפחה שלנו יותר חזקים. דחפנו אותם פנימה, עלו איתנו עד קומה 6. כשבאנו בחדר, אמא אמרה, וואי וואי, איך הבילונות כאן מתאימים לספה שלקחנו לפני שנה בטבריה. אבא אמר, אלה בלובי יותר. החליטו לקחת את שתיהם. אילנית הרידה תמונות מהקיר, שמה במזוודה, אבא אמר, הזכוכית תישבר, שימי אמר, לא תשבר, שמתי מגבות. פתאום אמא יצאה מאמבטיה, אמרה, וואי וואי, איזה ברזים יפים, חבל שאין לנו בבית, אבא אמר, יהיו. איך שבאנו בבריכת שחייה, אילנית אמרה, היא צריכה ללכת בשירותים, אמא אמרה לה, תכנסי במים כמו כולה. איך שנכנסה במים, המציל התחיל לשרוק, ילדה תצי, ילדה תצי, הסתבר, אילנית לא הייתה צריכה רק פיפי. חדר אוכל, המלצר אמר זה סלף סרוויס. שאלנו אבא מה זה, אמר זה אחרי האוכל לוקחים הסרוויס. מילינו הצלחות אוכל, בקושי מצאנו הדרך חזרה לשולחן, למה האוכל הגיע עד העיניים. אחרי האוכל ירדנו מהשולחן הצלחות, המזלגות, הכוסות, הסכין. רק משה לקח אורנג'אדה. אמרו, מה יש לך אורנג'אדה, משה? פתאום בא המלצר, אמר, מה אתם עושים? אם אמרה, ילדים מחונכים גם בבית מורידים מהשולחן. אחרי שהמלצר עצבן אותנו, חזרנו לחדר, ירדנו הבילונות, הכיסוי מטעם, אגבות, הנייר טואלט, אבא אמר, לא ייכנס הכל במזוודה, אמא אמרה, אין דבר, נגלגל בשטיח. אחרי שגמרנו לקחת הכל, ירדנו למטה, אבא הלך לקבלה לשלם, חזר עצבני, אמר, לוקחים הרבה כסף בשביל מלון, בלי מגבות, בלי סדינים ובלי שטיח. חזרנו עייפים, אך מליינים!